יכלו לקבל בשנות ה-60 את טנקי T-62 הכי מודרניים בעולם. זה היה הרגע שבו בתחום השריון התברר לנו שאנחנו לא מסוגלים להמשיך עוד בתחרות על האיכות בתחום הטנק. האנגלים, שידוע על המצוקה שלנו, באו והציעו לנו עסקת חבילה שאי אפשר לסרב. שאנחנו נקבל צ'יפטנים חדשים, תנאי שאנחנו נקנה מאות טנקי סנטוריו מושבתים. אבל אחרי 3 שנים האנגלים הפרו את ההתחייבות שלנו. החלטנו, נוכח הנבזות הזאת של אלביון הבוגד, לפתח ולייצר טנקים בעצמנו. הפרויקט הזה נוצר ונעשה בגלל מחשבה קודחת של שני ישראלים, ישראל טל וישראל דילן. והאכזבה של טליק מהבריטים והרצון של ישראל טילן לעשות טנק תוצרת עצמית, שילבו מסלולים ביחד והיו מה שאומרים גורם מנצח. אני מכיר סיפורים עוד לפני סוף שנות ה-60, שחבורה מאוד מצומצמת של אנשים כבר התחילו לחלום את החלום של הטנק הישראלי הראשון. אני באתי, אמרו, אתה הולך לעבוד עם טילן. אמרתי, בסדר, הם אומרים אליי כאלה פנים עייפות, הוא אומר, מי שולח אותך? אני אומר לו, קצין השלישות, אתה הולך לעשות טנק, אני צוות טנק. עזוב, עובדים עליך, אין שום טנק, מרמים אותך, משקרים אותך, אין לי מה לתת לך. חזרתי לקצין השלישות, הוא אומר לי, עזוב, טילן משוגע, תן לו להירגע, תבוא עוד יומיים. נכנסתי לגרלוחה, היה חם מאוד, ממש כמעט בלתי נסבל, ואז הוא הסביר לי, תשמע, אני לא יודע הרבה לספר לך. מדברים על ייצור בארץ של טנק. טליק יזם את הרעיון הזה, דיין חיסס, הוא לא רצה לפנות אל ספיר, הוא חשב שספיר יהיה נגד בגלל ההוצאה הגדולה. ספיר אומר לי, רוצים לבנות טנק ישראלי, תלמד ותיתן לי חוות דעת, כן ללכת לזה, לא ללכת לזה. צפו אלינו עוד כמה אנשים, ונענו בצורה של סינוסואידה בחודשים מרץ עד אוגוסט, כי לא היה ברור אם בכלל מישהו בדרגים הגבוהים מעוניין לעשות טנק בארץ. פטרול 60 היה הטנק המקביל. השאלה הייתה לנסות לקנות פטרול 60 בכמויות מספיקות מאמריקאים, או לעשות את זה בעצמנו. התוצאה של הבדיקה הזאת, שהפטרול 60 קצת עדיף על המרכבה. אבל לא היה תוכנית בעולם, שמה שאומרים לך על הנייר, ככה זה יעלה, שהוא באמת יעלה ככה. לישראל כבר היה קונספציה בראש. כבר מלכתחילה זה היה מנוע קדמי, היה צריח מוקטן עם כיפות, ומה שהתחלנו לעשות זה לבנות דגם מדיק ובלז הקטן, בהתאם להנחיות של טילן. מי שהוביל את כל העסק זה ישראל טילן, אנחנו היינו פשוט נושאי כלים. אנחנו לא הרגשנו ש... כנראה את עומס האחריות על הכתפיים ומה בעצם החבורה של האנשים האלה מגלגלת לביטחון הלאומי של מדינת ישראל. מבחינתנו היה אבא. אני עוסק בזה חודשים, ואני אומר לספיר מה המסקנה שלי, צריך ללכת לזה. דיין פותח את הישיבה, ספיר בבקשה. אני? אני לא באתי לבקש שום דבר. אתה מבקש? אז תגיד מה אתה מבקש. אז דיין היה ארטיסט לא קטן, הוא נותן רשות דיבור לצ'רה. אז צ'רה מבקש את טליק שיתאר את זה, וסיקו מבחינה יישובים כלכליים, ואז ספיר, בסדר, שמעתי. מה אתה אומר, דיין? אתה מבקש או לא מבקש. בסוף לא הייתה לו ברירה. הוא אומר, אני מבקש. תיישר את התקציב הדרוש בשביל זה. ספיר אומר, אני מסכים. וכולם נדמו. ובזה הישיבה נגמרה. טליק אמר, אני לא סומך עליכם, אתם מהנדסים, אנשי משרד. אני מביא לכם שני גיבורי ישראל. הוא לא סמך על המהנדסים שהם ידעו לייצג את הדרישות של היוזרים, של המפעילים. אמר לנו, חבר'ה, אנחנו המפעילים ואתם צריכים לשמור עליהם. היה צריך להכין סרטוט, להכין סרטוט גדול. אני ישבתי עם סבר, עם טילן, לילה שלם,
כי מחרת משרד הביטחון צורכים את הסרטוט הזה. זה הסרטוט הראשון שמראה את הטובה כאשר המנוע קדימה והצוות מאחורה. ישראל טילן גלגל את זה, ואני זוכר זה היה יום שישי, נסע לטליק, הראה לו את זה וקיבל אישור על הקונספציה. בטליק היה נוהג להגיד לאמריקאים, אתם מעולם לא קראתם את לקחי מלחמת העולם השנייה שלכם ולא השתמשתם בהם. לשרמן היה דיפרנציאל מקדימה, לא היה לו מנוע מקדימה, המנוע היה אחורי, אבל הדיפרנציאל הקדמי עצר מאות פגזים של הגרמנים וגרם להצלת חיי האמריקאים. הטיעון הזה לא התקבל בזמנו על ידי אנשים רבים. אני זוכר שאפילו מי שהיה הבכיר, האלוף חורב, טען שהטנק יעצר והוא יהפוך להיות כמטרת מטווח לאויב. מנוע לפנים זאת גישה שאפשרה לעשות את הטנק הכי מוצלח שיש כיום במשפחת טנקי המערכה הכבדים בעולם. כשהתחילו את כל הפרויקט בשנת 70, היו כאלה שדיברו שהטנקים הראשונים יצאו כבר ב-75, ושכחו שצריך להקים תעשייה, שצריך לפתח טנק, שצריך להכניס את כל הדברים האלה לייצור סדרתי, שהייתה מלחמת יום הכיפורים וכך הלאה. ולכן הציפיות, כלומר, לא התממשו. באחת החקירות שאלו אותי מה זה מרכבה, ואני באמת לא ידעתי. זה לא שרציתי להיות גיבור והסתרתי, וזה היה בחקירה מסיבית, אגרסיבית. ממש כבר נשברתי ושעשו מה שהם רוצים. אין לנו יותר כזה. פעם היו מרכבות עם סוסים, עם כידונים, ולא משתמשים בזה יותר. והבדיחה הזאת כמעט עלתה לי בחיים. אני מתעורר בצינוק, ומישהו שבכלל לא ראיתי אותו שואל אותי בעברית מאחור, אתה לא יודע שיש טנק ישראלי חדש מרכבה? ואמרתי, אין כזה דבר. לימים כשחזרתי, מוסה פלט קורא לי אליו ללשכה, אומר, אמנון, אני מטיל עליך תפקיד סודי ביותר. אתה הולך לבצע מטעם השריון את הניסויים המבצעיים על טנק ישראלי חדש מרכבה, אסור שידעו שהוא קיים. אני זוכר, פרצתי בצחוק, סיפרתי לו ממי שמעתי על המרכבה, וחלום מתגשם. היינו צריכים לפתח בשיטה הטלסקופית, שעד אז אף אחד לא שמע עליה, שמשמעות הדבר הוא שאתה לא מוותר על אף שלב מהפיתוח, אבל תעשה הכל במדורג ובחפיפה. אתה מתחיל דגם לפני שאתה גומר את התכנון, אתה מתחיל ייצור לפני שאתה גומר את הדגמים, וכך הצלחנו להוציא את טנק המרכבה אחרי 9 שנים, שהוא נחשב לשיא עולמי, אני חושב, עד עצם היום הזה. צריך להיות ברור שלטליקה הייתה השפעה אדירה על הפרויקט הזה, והוא האורים והתומים, כשמצד שני הוא היה נתון בלחץ של צריכת תקציבים גדולים שצפים שיוציא תוצרת, ולכן הוא הפעיל לחץ עצום על כל המערכת להתחיל להוציא את התוצרת עד כמה שיותר מוקדם. וככה התחילה הקליטה של טנקי המרכבה בצה"ל. לא ביקור של אלופים, לא של מח"טים, אף אחד. וכשבאנו לטליק ואמרנו לו, בוא נעשה כנסים, נכיר להם את המרכבה. הוא דחה את זה מכל וכל. אמר, אתם תעבדו עם הצוותים. הצוותים ואך ורק עם הצוותים. הם כבר יפיצו את התהילה למעלה. מזלו של הטנק, שמי שקיבל אותם בצאלים, זה היה אלוף משנה נתי גולן. נסע איתם, בחן אותם, ומיד אחרי זה עלה לרמת הגולן עם הטנקים בתור מח"ט 7. אל תשאל איזה שברים היו לנו ומה שהיו לנו. נתי ראה את חצי הכוס המלאה ולא את חצי הכוס הריקה. היו באים אנשים מהגייס, מה אתה אומר? שמענו שזה נשבר פה, שמענו נשבר פה. הוא אומר, חבר'ה, זה טנק מצוין, זה מחלות ילדות, הכל יעבור. בטקס רב רושם קיבל חיל השריון את טנקי המרכבה סימן אחד הראשונים באוקטובר 1979. מלחמת שלום הגליל ב-1982 כבר לקחו טנקי מרכבה סימן אחד חלק פעיל בקרבות. ביצועיו המעולים והייחודיים בתחומי הניידות, כוח האש והשרידות עלו על כל הציפיות.